שלום לכולם, שמי מאיר קנר, אני מנכ"ל חברת ניורן, יוונית הוקה לישראל. ואני רוצה לומר כמה מילים על החבר היקר שלי והאיש המיוחד, טל מאיר. לאט והתמדה, גריט, זה מושג שמשתמשים בו הרבה. זוהי בעצם התכונה העיקרית של טל מאיר, ומאפיינת אותו יותר מכל, את איש הדיגיטל, השיווק, הקריאייטיב והעשייה. שפו טל מאיר. מיום שהוא הצטרף אלינו לחברת ניורן בשנת 2016, עלינו על מסלול מיוחד ומדהים, שמיצב אותנו כאחת החברות הרציניות והחזקות בישראל, שמשווקות ומוכרות נעלי ריצה, וגם הליכה וטיולים. וכל זה בזכות עבודה קשה, משמעת בלתי רגילה. יכולת להתגבר על כישלונות, ביצוע תהליכי עבודה, כולל אנליזות ותחקירים, כדי להיות יותר טובים. טל בנה לנו אתר אינטרנט, טל בנה את מערך השיווק, את הסושיאל מדיה, נגע בכל תחום, כולל מחירות, הוא היה מעורב עם הסיטונאים ועם הסוכנים, עם הנהלת החברה, עם הבק אופיס, והוא ידע לתכלל את הכל, מול המשימה העיקרית שלו שהיא שיווק. טל הוא אדם צנוע, חכם, אדם של לב ונתינה. המון כישרונות, צייר בלתי רגיל, מדהים. יודע להתבונן פנימה והחוצה, איש של אנשים. ותודה לך על התקופה. אנחנו עדיין מדברים כל הזמן, מה זה תודה? אני פשוט מקליט את ההודעה לכל המאזינים והצופים, אבל על התקופה המיוחדת ההיא שעבדנו יחד, אז תודה רבה לך. אתה הצלחת לשים אותנו על המפה, כמו שטל ברודי אמר פעם, אני עוד מהדור של טל ברודי, ואני מאחל לך המון הצלחה ואושר בכל דרך שתבחר. ומי מכם ששומע אותי, אז אתם הבנתם שאני מאוד ממליץ עליו. אז